ואחרי זה להגיע לדין של דלי ליצנה דפה, כן, שזה בעצם הסוגיה הבאה שאנחנו נתעסק בה, אבל אני רוצה לפני זה לקרוא במהירות את העמוד הזה עם הפרטים, ולבאר אותם. כן, לקרוא את העמוד עם הפרטים ולבאר אותם. אומר רב נחמן כל דלי כבר, מה ישנה משני שטרות היוצאים ביום אחד? ורב אמר יחלוק הוא שמואל אמר שודא דדיינה, והקושייה היא על שודא דדיינה. פשטות, רוב הראשונים, חלק אומרים לא, הקושייה בין על רב ובין על שמואל. אבל עיקר הראשונים סוברים שהקושייה היא רק על שמואל. למה? כי שתי שטרות היוצאים ביום אחד, אז קודם כל, אני לא, מה שאני עושה עכשיו זה סיכום של מה שכתוב פה, אני לא רוצה להיכנס עכשיו לסוגיה הזאת. אנחנו רק מסכמים מה שכתוב. יש שתי סוגי שטרות. יש שטר חוב, יש שטר מתנה או מכר. אם מדובר פה בשטר חוב, אז פשוט שהתאריך הקובע עושה את שניהם שווים. כי השעבוד של שטר הוא לפי מידת ההוכחה שבו. והיות והתאריך של השטר שווה בשניהם, אם כן השיעבוד של השטר שווה בשניהם. אז בשטר חוב, בשטר שיעבוד, אין דין ואין דיין, פשוט שהדין הוא שכל כוח כולם שווה. התוספות כאן הוסיף דבר שאלה שלמדו איתי גיטי, זוכרים שאמרנו שמה שזה רק בהתוספות, כל הראשונים, לא מסכימים לזה, שאליבא דרבי מאיר, היות וידי חתימה קרתי, אז הגט לא יכול להיות יותר ממה שהוא מוכיח. דיברנו על זה שם, כשאנחנו אומרים. אבל לגבי הדין של שיעבוד של השטר, בזה זה ודאי נכון, שאין השטר יותר ממה שהוא מוכיח. לכן לגבי שיעבוד, פשוט שאם שתי השטרות יצאו בתאריך, אז אותו היום זה קובע. אבל בשטר מתנה. אז לכאורה, היה צריך לקבוע מי שנמסר בידו קודם, מי שקיבל את השטר קודם. אז השטר הוא שלו. הבא שמרה ואומר לו, היות ואנחנו פוסקים שעדי חתימה, רב סובר כרמור רבי מאיר, שעדי חתימה, אז לכן אין השטר מנה ממה שהוא מוכח, לכן שתי השטר. בגמרא בכתובות יש בזה מחלוקת, אם זה הפשט ברבים ברב או לא. השמואל סובר שעדי מסירה קו. אם כן בהכרח אחד משניהם צודק, אנחנו לא יודעים מי, כי זה שהשטר נמסר בידו, הוא הצודק, כן? אנחנו לא יודעים רק מי. יש לנו ספק מי. אבל באמת זה שהשטר נמסר בידו קודם, הוא הצודק. אז לכן, היות ואנחנו לא יודעים מה לעשות, עושים שודא דדיינה. ופה יש מחלוקת בין רש"י לתוספות, מה זה שודא דדיינה. רש"י מסביר שהדיין ייתן לפי מה שנראה לו יותר נכון. שמואל, תוספות סובר, שזה שרירותי לחלוטין. הדיין יעשה מה שהוא רוצה. עכשיו, יש לי חקיר. מה זה הדין הזה של שמואל דדיין? כן? מה זה הדין הזה של שמואל דדיין? האם לכאורה, היינו יכולים להגיד בסברה שאליבא דרשי זה דין, דין כמו כל הדינים שבעולם, דין אמת. מי שיותר מסתבר שזה שלו, נותנים לו את זה. זה שודא דדיינה. ושיטת תוספות ששודא דדיינה נזכר בעדים. זאת אומרת, זה לא דין, זה הפקעה. תוספות
הבין ברש"י, שרש"י סובר שזה דין לכל דבר. מכוח זה, הקשה תוספות על רש"י כמה וכמה קושיות. קושייה ראשונה, הגמרא במסכת קידושין אומרת שדיין נאמן לומר שלזה דנתי, לזה חייבתי, לזה זיקיתי. אומרת הגמרא, מה הבעיה? שידונו עוד פעם. לא, מדובר פה שם בשודא דדיינא. שודא דדיינא, אז אתמול חשבתי ככה, היום אני חושב אחרת. שואל תוספות, אתה אליבא דרש"י שאומר ששודא דדיינא זה סבור, ומה הבעיה שידונו עוד פעם? עוד מקשה, יש מחלוקת בין רב חמה, שם היה שם בר שישה, היא נתנה את הבוקר בבוקר, נתנה שטר לבן אחד, אחרי צהריים נתנה לבן השני, והגמרא אומרת שרב נחמן אמר, זה שודא דדיינא, ואז הוא אמר לו, גם אני יכול לעשות שודא דדיינא. אז הוא אמר לו שאתה לא התכוונת לעשות שודא דדיינא, אני כן התכוון. אם אנחנו אומרים ששודא דדיינא זה סברה, אז למה רב חמה לא יכול לעשות שודא דדיינא? מכוח הסברות האלה, הוכיח רבנו, הוכיח תוספות לשיטתו, ששודא דדיינא זה הפקר דין. אני, קשה לי להתווכח עם תוספות, אבל אני חושב שתוספות, רש"י לא חולק על תוספות ביסוד ששודא דדיינא זה הפקר דין. הוא לא חולק עליו ביסוד. רש"י סובר שהדבר הזה שעצם שאנחנו מוסרים אותו לשיקול דעת, זה גם הפקר בית. ביור הדברים הוא ככה. נניח, מה שודא דדיינא לפי רש"י? אנחנו שואלים את מי הוא אהב יותר. האם הוא אהב יותר את ראובן או אהב יותר את שמעון. ולפי זה אנחנו מחליטים למי הוא נתן. זה דין או זה הפקר בית דין? זה דין או זה הפקר בית דין? תוספות אומר, אם אתה צריך לעשות שיקול את מי הוא אהב יותר, אז זה דין. אם אתה צריך לעשות שיקול מי אוהב זה דין, אם זה דין, זה אובייקטיבי. מה פירוש של אובייקטיבי? כל אחד יכול להגיד את זה. לנו שזה דיינא. אתה תשאל אותי, למה אתה חושב שהוא אהב אותו? אני ראיתי שכל פעם כשהוא היה צריך ללכת לאיזה טיול, הוא אהב לשבת לידו, וכל פעם שהוא היה צריך לחפש חברותה, הוא חיפש אותו, וכדי, אני רואה שהוא אהב אותו יותר. זה נתון לוויכוח, זה נתון לדיון. אתה יכול להגיד נכון, כשהוא הלך לטיול, הוא בחר אותו, אבל כשהוא לחתונה, הוא הזמין אותו ולא אותו. הסימן שאותו הוא אהב יותר. אפשר להתווכח כל הדברים. אומר תוספות, כל דבר שאפשר להתווכח זה לא הפקר בית דין, זה דין. מה שטוען, ההבדל בין דין להפקר בית דין הוא שדין זה דבר שהוא מוחלט. יש טענות, יש מענות, יש הוכחות, יש ראיות. אפשר לסכם את הדיון בהגדרות. עסקתי שפלוני צודק, כי יש לו מיגו, כי הטענה שלו יש לה עדים, כי יש ברור, בין המתנה, אהב יותר את פלוני מאשר את פלוני, זה לא דין, זה השערות. ממתי פוסקים על פי השערות? אומר רש"י, זה שודא דדיינא. שודא דדיינא זה הזכות לפסוק בצורה שאין הוכחות מוחלטות,
על פי הסתברות. והסתברות זה לא הפשט שאני חושב, אני עשיתי את הפתרון הכי נראה. חיפשתי את הפתרון הכי מתקבל על הדעת. אבל זה עדיין לא נהפך לכוח של דין אמת. ולכן גם רש"י יודע שצריכים את הדין של הפקר בעדים. ולכן, בזה מיושבים כל הקושיות של תוספות. מה תוספות ביקשה? מה הבעיה? מה הבעיה לדון עוד פעם שוד הדדיים? זה נכון אם שוד הדדיים היה בנוי על דברים מדויקים, אילו ראובן אוהב את שמעון, כי הוא הזמין אותו לחתונה שלו. הנה, הוכחה מוחלטת. בא השני אומר, לא, הוא הזמין אותו לחתונה שלו, כי הוא שכן, שכן הזמין לו חתונה, גם אם אתה לא סובל. אבל כשהוא רצה ללכת ללמוד חבור, לטייל ביחד בבית אברהם, לא בחר. סימן שהוא לא אוהב אותו. זה לא הוכחה מוחלטת לכאן, זה לא הוכחה מוחלטת לכאן, הכל עניינים של שיקול הדעת. ובשיקול הדעת לפעמים אני חושב ככה, לפעמים אני חושב ככה. כן, יום אחד אני קם בבוקר עם החלטה שצריכים ללמוד חברותא עם זה, ויום אחד אני, למחרת אני קם בהחלטה שצריכים ללמוד חברותא עם זה. יש פה, אין פה דברים, איך אומרים, אין פה מתמטיקה, אין פה אחד ועוד אחד. אז אם כן, זה הנקודת המחלוקת. אז רש"י, גם רש"י מודה ששוד הדדיינה, זה בנוי על הכוח של הדיין, זה אסור לו להכריע לפי מה שנראה לו. אבל הרש"י סובר שגם זה, שעדיין זה נקרא שוד הדדיינה, עדיין זה נקרא עץ קודם. כן? תוספות סובר לו, באותו רגע שאתה מופיע שיקול דעת. ובשיקול דעת אפשר להתווכח. אם כן זה לא הפקר בעדים, זה שיקול דעת. זה, אני חושב, נקודת המחלוקת בין רש"י תוספות בנושא של שוד הדדיים. כן. יש פה רבנו חנן, אלא תוספות מזכיר, שרבנו חנן אומר שלא אומרים שוד הדדיים אלא בקו. מקשה על תוספות שראינו שהשליח במסכת גיטין גם כן יש לו שוד הדדיים. שם מדובר על כסף. האמת היא שאני קשה ללמוד על תוספות. הרי אתה תוספות אומר ששוד הדדיים זה הפקר בעדים. ולכן רק דיין שהוא בר הכי. לעשות הפקר בעדים, השליח יכול לעשות שוד הדדיים. הרי השליח הוא לא דיין. הוא לא, אין לו כוח של הפקר בעדים. אז חייבים לומר שמה שהגמרא שם אמרה שוד הדדיים, זה לא אותו שוד הדדיים. זאת אומרת, שוד הדדיים שהתוספות מדבר עליו, וגם רש"י מדבר עליו, זה הפקר בעדים. זה סמכות של בית דין. לשליח אין סמכות של בית דין. אלא מה? השליח, היות והכסף בידו, אז הוא, מכוח השליחות שלו, הוא נהיה כאילו בית דין על הכסף הזה. זאת אומרת, בית דין הוא זה שיש לו כוח לדון. כדי שהדיין יוכל להוציא ממנו כסף, הוא צריך שיהיה לו כוח של הפקר בעדים. או כוח של בעדים. אבל, וזה יש רק לדיין שהוא בעדים, שהוא הפקר בעדים. אבל כשאני מוסר את הכסף שלי לשליח, והשליח צריך להחליט למי להעביר את הכסף, לעניין הכסף שנמצא בידו, הוא דומה לבית דין. אז לכל הדעות, השוד הדדיים של השליח, שעושה מה שהוא רוצה, שהגמרא משווה את זה לשוד הדדיים, זה לכל הדעות רק
מקרה מיוחד, דמיון, בגלל שלמעשה זה נמצא בידו. אז כמו שאנחנו מבינים, שאף הפי ששוד הדדאי זה דבר שצריך דיינים שזה בעצם, ויש הפקי בידים, ובשם זה שליח, בגלל שזה הלכה מיוחדת, כי סוף סוף השליח קיבל את זה, ועכשיו אין לו הוראות ברורות מה לעשות, וזה בידו, ולמי שהוא לא ימסור, אי אפשר יהיה להגיד שהוא נהג שלא קדים. אז לכן יש כאן את המציאות הזאת של, של, של שודה, אף פי שזה לא דומה לשודה. אותה סברה אפשר גם להגיד ברבנו חנן, שרבנו חנן אומר, הפין הזה שיש שודה דדיינה רק בבידי, רק בקרקע זה השודה דדיינה של בידי, שמשתמשים בכוח שרף כבידי, אבל שודה דדיינה של מטלטלים, אין את הדין הזה. חוץ מהדין המיוחד של גיטין, ששם בכל עוד, וכולי אלמה חייב להיות דין מיוחד של שודה דדיינה. אלא מה? בסוף יגידו לא. אם אנחנו רוצים שיש שודה דדיינה בממון, בכל דבר, אז אפשר להגיד ששם השליח יש לו דין של בית דין, כי זה מסור ביד. אבל אם אתה אומר שבכל מקום אין כזה הלכה של שודה דדיינה במקלטים, אז גם שם לא היה שודה דדיינה במקלטים. אבל זה סברה לכאן, סברה לכאן. הקושייה מהגמרא בגיטין היא לא קושייה, היא הערה, אבל היא לא קושייה, איך אומרים, שמוחקת. היא לא מוחצת את ה... כן? רב. כן. עדיין לא תביר הרב למה לפי רבי נחמן עושה דווקא בקרק ולא מטלטלין, כן? אני אגיד לך למה. מה אני חושב? למה רק בקרק ולא מטלטלין? מכיוון שיות ויש לנו את הכלל שקרקע וחזקה, שמטלטלין, אז מי שנמצא בידו המטלטלין הוא המחזק. אנחנו לא מוציאים מטלטלים מבן אדם בלי סיבה, בלי ידיעה מבוררת. אנחנו לא לוקחים מטלטלים מבן אדם, אלא אם כן אנחנו יודעים בבירור למה אנחנו עושים. כן? לכן שודה דדיינה זה לא סברה מספיקה כדי להוציא מבן אדם כסף. ככה הבן רבי יוחנן. שאין כן קרקע, שקרקע היא לא בחזקה, היא לא מוחזקת בוודאות, אז שם יש בית דין, זה לא כל כך, זה לא נקרא שהם מוציאים על ידי זה שהם פוסקים שוד הדדיינה. אגב, זה אני אמרתי לעצמי בהתחלה, שרציתי להבין, כדי לתרס את הקושייה רבי יוחנן, אז אמרתי שהסיבה שאומרו שוד הדדיינה מטלטלים, כי מטלטלים הם תמיד ברשות מישהו. מטלטלים הם תמיד ברשות מישהו. ולכן בידין לא מוציא. ולכן לא קשה מגידין, כי בגידין להיות והוא שליח, וזה בידו. זה המקרה היחיד שמטלטלים לא נמצאים ברשות אף אחד. זה המקרה היחיד שמטלטלים דומים לקרקע. זה מה שאני אמרתי לעצמי בהתחלה. תגיד את החילוק. מה החילוק? למה בשוד הדדיינה אומרים תמיד בקרקע, ופה אומרים גם במטלטלים? פשוט מאוד. כי כשבידין באים להוציא מטלטלים, הם מוציאים מידי מישהו. כן? אז לכן יש להם בעיה. הקרקע תמיד זה לא נקרא כל כך להוציא. אבל, כי קרקע תמיד בחזקת בעלי העומד, לך תדע מי הבעלים האמיתי. אבל אבל בשליח, השליח הרי זה לא ברשות הנותן, זה לא ברשות המקבל, זה ברשות השליח. זה דומה לקרקע. ואז הוספתי, אם כן אפשר גם להגיד אותה סברה, שזה שוד הדדיינה אחר, זה סוג אחר של שוד הדדיינה. רב. כן. אז רבי יוחנן לא סובר כרמב"ן שאתה מוחזק בקרקע מרגע שאתה יורד בה. לא בדיוק, גם הרמב"ן הבין, הדין הזה שאדם מוחזק בקרקע מרגע שיורד בה, זה הרמב"ן סובר את זה. אבל זה לא דומה לחזקת מטלטלין. אף על פי שאני זוכר שאמרת, היה לי ראשון מפורש שאמר את זה, ואני מנסה להיזכר איפה, ואני לא מצליח. אבל יש הבדל בין חזקת מטלטלין, שקרקע זה, שמטלטלין הוא תחת יד אדם, לבין קרקע. יש הבדל.
היסוד שהסברנו על פי כמה וכמה הלכות, כמה וכמה סוגיות. זה יסוד, אני זוכר שאיזה ראשון אמר את זה, אבל אני אנסה עכשיו למצוא את זה, שכתוב אני לא זוכר. בסדר. אז הגמרא מחלקת בין אחד איכא למיכא מן דמיתא ואחד דאיכא למיכא מן דמיתא. ומה ישנה מעד אתנן המחליף פרה בחמור וילדה, וכן המוכר שפחתו וילדה. פה צריכים להבין למה שאלת הגמרא מתייחסת. כן? האם שאלת הגמרא מתייחסת לדין שתי שטרות, או מתייחסת לדין של כל דלינגווה. אז פשטות, הרשב"ם וכל הרבה ראשונים, אני לא ראיתי ראשון שומע אחרת, כולם מזכירים שיש כאלה שאמרו, אבל אני לא ראיתי ראשון שומע אחרת. כל הראשונים אמרו שזה בא להקשות למה אין כל דלינגווה. איי, לכאורה, הרי כבר אמרה הגמרא, שלא אומרים כל דלים בער במקום שדליקה לדברים, שהדבר לא עומד להתברר. זאת אומרת, הגמרא שפה זה כן עומד להתברר. השאלה היא, למה זה עומד להתברר יותר מאשר הסיפור עם השטר? אומר רמב"ן, אתם אומרים ראשונים, כי בסיפור עם השטר, אז כל העדויות כבר בא, אתה כבר יודע את כל מה שצריך לדעת. ואם לא יתברר, אז לא יתברר יותר. מה שאם כן, ומחליף פרה בחמור, עוד לא באו עדים, עוד לא התבררו דברים, עוד לא שום דבר. יכול להיות שיתברר שאחד משניהם צודק. נו. כן. עכשיו פה מתעורר שאלה על לכאורה, אז המשנה שמה היה ליבא דסמכוס. ואנחנו הרי לא פוסקים כמו סמכוס. אז הרשב"ם לא שואל את זה כמדומני. כי הרשב"ם כמדומני אומר שכן פוסקים כמו סמכוס. שיטת הרשב"ם שכן פוסקים כמו סמכוס. אבל הראשונים האחרים שסוברים שלא פוסקים כמו סמכוס, כמו תוספות ועוד, זה מסבירים שמה שלא פוסקים כמו סמכוס זה רק במקום שיש חזקה, חזקת מרגמה או חזקה שברשותו, אבל במקום שאין חזקה, כולם מודים שממון המוטל בספק חולקים. טוב. רב. כן. כנראה הרימי גש הסביר שהשאלה של הגמרא הוא על שמואל. איך אתה רואה את זה? בדיבור המסכה ואילך על דמי כמלו דמלסה, הוא מחלק בין מחלף פרה בחמור לבין שתי שטרות, אם יש דרר רמונה או אין דרר רמונה. כן, זה הגמרא מחלקת. אז אתה רוצה להגיד שממילא הובן שזאת הייתה השאלה? אפשר. טוב, אני צריך לבדוק את זה. אבל שבשתי שטרות, אז למה בשתי שטרות לא הולכים אחרי דרר דרמונה? הוא אומר, והיכה דולקו בעיניי הוא דרר דרמונה כגון שני שטרות? הוא לא מסביר למה הולכת דרר דרמונה, הוא רק אומר שאין. טוב, שם זה נקרא שאין דרר דרמונה. בסדר. אוקיי, מה זה דרר דרמונה? אז הבאנו שיש בזה שלושה פירושים. יש הפירוש של רש"י במסכת בבא מציעא, שהוא מסביר שדרר דרמונה זה הפסד ממון. יש פה תוספות ו... אה,
ברשב"א. עכשיו, הרשב"א כבר העיר שהמושג דלת אמונה יכול להתפרש בכל מקום אחר. זאת אומרת, אנחנו לא צריכים להתרגש מזה שבמקום אחד פרשו דרר דממונה באופן מסוים, במקום אחר פרשו דרר דממונה באופן אחר. אבל עדיין צריך להבין, כן? זאת אומרת, קושייה על רשי אין, כי סוף סוף לא נורא שפה פרשו כך, ופה פרשו כך. אבל עדיין קשה. למה באמת סוף סוף עדיין לא מובן? לא. אז הדיור הוא שבכל מקום, וזה שיטת רשי, אמרתי לכם את זה כבר אלף פעם, אני חושב, ששיטת רשי שהוא תמיד מסביר לפי הגמרא המקומית. כן? תמיד מסביר לפי הסוגיה במקום. עכשיו, הסוגיה בבבא מציעא מסבירה את החילוק בין שניים אוחזים בטלית, כן? לסוגיה של סומכוס, של ממון המוטל בספק חולקים. למה שניים אוחזים בטלית? לא, יהיה שונה מהדין של ממון המוטל בספק. ואז, הגמרא רוצה להגיד חילוק. בגלל דרר דממונה. כן? אז הגמרא שואלת, אם כבר בדיוק הפוך, אז שם הדרר דממונה מבדיל בין טלית לבין ממונה מוטל בספק. כשאנחנו מבדילים בין טלית לממונה מוטל בספק, אז הפירוש של דרר דממונה זה הפסד ממון. מה פירוש הפסד ממון? זה לא הכוונה הסוציאליזם, אנחנו אוי, הפסיד ממון נבח, חכמנות עליו. לא זה הכוונה. אלא הכוונה היא ככה. אם אני לוקח את הטלית, ואני חולק אותה לשתיים, אני לא מפסיד לאף אחד יותר ממה שיש לו. יש לו חצי טלית, כי הוא מוחזק, הוא תופס טלית, ואת זה אני נותן לו. את מה שיש לו זה מה שהוא מקבל. מה שאין כן, כשאני אומר בממון המוטל בספק חולקים, שמה אני גורם לבן אדם הפסד לא במה שיש מול העיניים, אלא הפסד אחר. וזה אולי אין לי סמכות לעשות, אולי אין לי כוח להפסיד בן אדם. וזה הדרר דממונה שבא ומציאה, כי שם זה הנושא. הנושא הוא מדוע סומכוס, צבא שממונה מוטל בספק חולקים בשבוע, שניים אוחזים בטלית דווקא בשבוע. אז מה מנסה לקשר את זה לדרר דממונה? מה, ריאות, יש, תליד, אין דרר דממונה, לכן פחות נותנים לו, פחות דואגים לו. לכן הוא צריך שם. אז מה דוחה? זה סברה בדיוק הפוך. זה דרר דממונה, זה סברה שכן השביעה. אבל אצלנו הנושא הוא לא להבדיל בין שניים אוחזים בתליד לממונה מוטל ספק. הנושא הוא אצלנו, למדוע לא אומרים כל דלים כבר. שם השאלה היא למה לא אומרים שניים אוחזים יחלוקו. בשבועה, מה הנושא הוא, למה לא אומרים כל דלים כבר? זה שני נושאים נפרדים. אז גם הדרר דממונה משתנה. זאת אומרת, הדרר דממונה של בבא מציעא בא לענות על השאלה של בבא מציעא. הדרר דממונה של בבא בסרא בא לענות על השאלה של בבא בסרא. שם הנושא הוא מדוע נשבעים, מדוע חולקים בשבועה, מדוע לא חולקים סתם. אז אנחנו מחפשים הבדל בממון המוטל בספק, בשניים אוחזים. הדרר דממונה מתאים לשם. אבל פה הדרר דממונה נובע מסיבה אחרת. פה הדרר דממונה בא להסביר מדוע לא נגיד כל דאלים ור. כל דאלים כבר אמרנו יסוד, שלא אומרים אותו במקום שאנחנו מרשים לאחד לגזול את חברו. אנחנו לא נותנים לבן אדם אחד לגזול את חברו.
זה, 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 זה סיבה לא להגיד כל דבר. כן? לכן, רער דממון, זה סיבה לא להגיד כל דלים כבר, מכיוון שיות ויש צד מבורר לשני הצדדים, שלא נובע מכוח מה שהם אומרים, אלא מכוח איזושהי עובדה מסוימת, אז אנחנו נאלצים להתחשב במציאות הזאת ולעשות חלוקה, ולא להגיד כל דלים כבר, כי אנחנו, בזה שנגיד כל דלים כבר, אנחנו מרשים את זה. אני רוצה להוסיף פה עוד יסוד. יש, מה הבעיה? משהו, אתם לא מבינים משהו? אה? סנוב, יש איזה בעיה? לא, נראה לי שמבינים הכל. אין בעיה. מה? נראה לי שמבינים הכל, אין בעיה. לא, זה בעיה, אני אמרתי לך, כשאני יושב מולכם, אז אני לא יודע אם שמתם לב, אבל אני יודע כל אחד אם הוא מקשיב או לא מקשיב, אם הוא מבין או לא מבין, אבל דרך חווייס, יודע, יש ריקנאטי, שאומר שלמה היה קיור בביס המקדוש, אז הוא אומר כדי שכשאישה תבוא להקריב קורבן, הרי אסור להסתכל על אישה. אבל מצד שני צריכים לראות את זה שמקריב את הקורבן. אז הוא היה מסתכל עליה דרך הכיור, וזה נקרא להסתכל דרך ראי. אז זו הוכחה שלראות אישה דרך ראי, זה לא נקרא דבר שבער. כן? זה לא אישה, זה ציור. על כל פנים, אז נעזור לעניין שלנו. אני רוצה להגיד יסוד שזה לא קשור להבנת הסוג, אולי כן קשור, אבל זה יסוד שצריכים לדעת אותו. הסוכוס שאומר ממון המוטל בספק חולקיים, הגטוסות שואל, מה יעדים בבורי ושם? לפי סוכוס. יש מחלוקת רב הונא ורב נחמן, אם אומרים בורי ושם, הבורי עדיף או לא. כן? והגמרא אומרת כך, זה שסובר בורי ושם, הבורי עדיף. מובן, הוא סובר שבורי עדיף על שם. מה זה שסובר שם העדיף, מה הוא סובר? הוא סובר שבורי לא מספיק כדי להוציא מחזקה. מקשה תוספות, התוספות מקשה את זה בשתי מקומות, בסוגיה שמה, בחוף, משהו שמה בסוגיה של פרה שאולי, יש שתי פרות, אחת שאולי, אחת סחורה, זה מקום אחד שתוספות מקשה את זה, במקום שני הוא מקשה את זה בהתחלת הבית בעלייה, מקשה תוספות, את אינך לרבנן שהולכים אחרי מוזיק, אבל סומכוס שומר ממון אותם בספק חולקים, למה לא יועיל בורי ושמע? אומר תוספות שהדין של סומכוס שממון אותם בספק חולקים, זה נקרא חזוקים, זה מוחזקים בזה, ובורי ושמע לא יכול לשנות את זה. אז האחרונים כולם מתפלפלים בביאור הדברים, אבל כתוב פה יסוד שסומכוס שאומר שממון אותם בספק חולקים, זה לא הכוונה שזה כי אין פשרה כזאת נבח, אנחנו לא יודעים מה לעשות, אז עושים פשרה וחולקים. אלא היות והממון מוטל בספק, ואנחנו לא יכולים להכריע, אם כן כוח שניהם שווה, והיות וכוח שניהם שווה, אנחנו מתייחסים לשניהם כמוחזקים, ובורי ושמה לא יועיל, למען דמר שבורי ושמה לא מועיל נגד חזק. כן? צריך לדעת. מה? איפה התוספות הזה? אמרתי, זה בבוב המציע שם בסוגיה של, של, של שתי פרות, המשיל אומר שאולה מתה, שואל אומר, איזה מתה? שם הגמר מעמידה כמו סומכוס, שם התוספות שואל את השאלה הזאת, וגם בתחילת הבית והעלייה, שם גם תוספות אומר את ה... הוא מזכיר איכשהו את הספרה הזאת. אם עד מחר לא תמצא את זה שם, אז אני אחפש את זה, אז אתה עושה מפורש. דף צד יזיין. מה? דף צד יזיין, אבל שנייה אני מעלה את התוספות. אוקיי.
מה אמור כאילו אברהם שזה תשובה קשה לרי? לא, לא, לא זה. איפה? אוקיי. למה תהבת יוטה דרס נחמן? דין תומה והמתנית, אם הוא קילה בסמוך, כסונחוס. זה לא הזיל בתר חזקה, בית לממון המותד בספק חולקים. ולאחי לדידי, כי איקה בורי לשם, אף בורי עדיף, אפילו להוציא. יש לומר, זה לסונחוס דעית למומן המותד בספק חולקים, וכאילו תרווי ומורזקים בו. אז אותו דין. ופה יש פלפולים, יש הכל, כל אחד מסביר את התוסט הזה, אחרת, אבל זה, זה הפשט בתוספות. בסדר. כן. רב. כן. מה הפשט שהם כאילו מוחזקים? אם זה אמרתי, זה אחרונים, אמרתי, הפשט הוא ככה, שהיות והסיבה שאנחנו פוסקים חלוקה זה לא פשרה, אלא בגלל שאנחנו מסופקים ואי אפשר לתת לזה ואי אפשר לתת לזה, אז אנחנו פוסקים שהצדק אומר שצריכים לתת את זה לשניהם. אם כן, כשבן אדם טוען בורי ושם, אז זה לא מספיק כדי להוציא מהחזקה שהחלטנו. בסדר? טוב. הרב. כן. הפועל הזה שרש מפרש כמקום. הפירוש זה מחלוקת הסוגיות, או שהוא לא... לא מדבר על כל העניינים. אני לא מבין, היית קצת מקוטע, אז תחזור. הפירוש של רש"י לא מתעסק רק בסוגיה שלפניו. הפירוש שהוא חושב שהפשט של הסוגיה הזו תולי אך רק בסוגיה הזו, או שבאמת יש עוד חילוקים, אבל הוא לא מתעסק בזה. אני לא יודע, אני יודע. יש הרבה, יש מקומות שאני לא יודע מה להגיד. הכלל הזה עובד אצלי תמיד, שבכל מקום, אותו משפט, אותו אמורה, יאמר את המשפט הזה בשתי מקומות, ורש"י יסביר את זה בשני אופנים, ובכל מקום זה יתאים לסוגיה. אז אני לא יודע מה להגיד, האם הפשט הוא שזה מחלוקת סוגיות, האם הפשט הוא ש... תוספות, יש תוספות באיזה מקום, או שתוספות אומר, תוספות מביא מימרה. מה, יש מימרה של מי? אם יש... יש הלכה שצריכים לשלם לסחיות באותו יום. בלטון, כן? זאת אומרת, בלטון מסחר. אז הגמרא דנה, אם יש את הדין הזה גם בקבלן. האם יש את הדין שלא ימין שכרו גם בקבלן? ביומו תיתן שכרו גם בקבלן. הגמרא דנה בזה. עכשיו, הגמרא הזאת נמצאת בכמה מקומות, ובכל מקום הגמרא הם מסבירים את הגמרא האחרת. התוספות כבר שואל את זה. התוספות מסביר שהוא אמר מימרה אחת, והמוראים בכל מקום התפלפלו מה הוא התכוון, ופה הסבירו ככה, ופה הסבירו ככה. אני לא יודע מה להגיד, אני לא יודע אם להגיד, אם הכוונה היא שזה מחלוקת סוגיות, או ששני הדברים הם מעבר, אני לא יודע מה להגיד. אני רק אומר שזה הגישה. הגישה היא שבכל מקום רש"י מסביר לפי הסוגיה המקומית, והמון, לדעתי, המון סתירות, המון קושיות שהקשו על רש"י, והמון סתירות, מיושבים בדרך הזאת. וגם כלל ברשב"ם? אני לא יודע, זו האמת. אני לא יודע. יש איזו נטייה מסוימת, אחרי שאתה לומד 20 שנה עם אנשי וואיו, אתה נהיה קצת אפיקורס, אז אתה מתחיל לעשות כאילו מה שנקרא אסכולה. אתה אומר שיש האסכולה של רש"י, יש האסכולה של תוספות, ויש, עכשיו יש, אנחנו רואים, אי אפשר להתעלם מזה, שאנחנו רואים שיש מושג שנקרא בית מדרשו של רש"י. זאת אומרת שיש ראשונים שאתה יכול, כאילו, הם ילכו פחות או יותר באותו קו כמו רש"י. תוספות ריד הרבה פעמים, ורשב"ם הרבה פעמים,
ויש אסכולות של תוספות. אתה רואה איזושהי אסכולה מסוימת. האם אני יכול לשים בזה החלטה גמורה? ולומר, שבכל מקום הרשב"ם ילך בשיטת רש"י, אלא אם כן הוא חולק על המעט. כן? וזה, אני לא יודע. אין לי... יש דברים כאלה, דברים, צריך ככה לקרוא הרבה מאוד ולשים לב בכל המקומות ולראות אם יש סתירות. זה לא... אתה לא יכול לקחת רשב"ם אחד וציקווצ'ן ולהוכיח. זה צריך לראות מהלך, כל אורך הדרך. כן? ואני... אז אני לא יודע מה להגיד פה. אני לא יודע להגיד. אבל אני משתדל, בדרך כלל יש לי נטיית הלב. שהרשב"ם יהיה כמו רש"י, או לפחות בשיטה שלו, כן? אלא אם כן זה להדיא שהוא חולק עליו. כן? ליבי לא נותן לי להגיד שרשב"ם סובר כמו תוספות ולא כמו רש"י. זה נראה לי, אלא אם כן זה מוכרח, אבל יש נטייה כזאת, אבל אני לא יודע אם זה מוכרח. כן. טוב, המחליף פרה בחמור וידע, וכן המוכר שפחתו וידע, זה אומר עד שלא מכרה ידע, וזה אומר מי שלקח ידע, יחלוק. אז למה שם לא אומרים כל דעלים דבר? הרי אין שם מוחזקים, ו... עכשיו, אז... פה התוספות שאל, הרי לכאורה הם לא אומרים שקר, הם לא משקרים. הסברנו שאמת לא הכוונה שהם לא משקרים, אלא אמת הכוונה היא ששתי הטענות יכולות להיות אמת. ופה זה לא יכול להיות אמת. זה מוכרח להיות של אחד. הטעם להאית לי, דרוד אמון או להאית לדרוד אמון. אך, היא דמר, לא דמר. זאת אומרת, פה יש לכל אחד צד בטענה שלו, ולכן אנחנו לא יכולים לתת להם לחטוף, אם הוא לא טוען סתם, שאין כן בזה. תוספות הסביר שדבר אדם המון הזה, הכוונה היא שבלא טענותיהם נולד הספק. אני מסביר שהביאו בזה, מה פשוט הביאו שבלא טענותיהם נולד הספק. הדין הזה שמומן המוטל בספק חולקים, זה דין שבא מבית דין. בית דין אומרים, אם אנחנו רואים שיש פה ספק, אז אנחנו מחליטים שחולקים. אבל אם הספק נוצר מהטענות שלהם, אז אין פה באמת ספק. הספק הוא בגלל הטענות שלהם. אז אנחנו צריכים לדון לפי הטענות שלהם. אז אנחנו צריכים לדון לפי הטענות שלהם. כן? אנחנו צריכים לדון לפי הטענות שלהם. זה הביאור הדברים. זה חשוב להבין את זה. מה אני יכול להסביר עוד פעם? אני אסביר. ממון המוטל בספק סובר תוספות שזה דווקא עם הבית דין מסתפקים. זאת אומרת, זה ספק אובייקטיבי. אבל אם הספק נוצר מחמת הטענות שלהם, אז הבית דין לא מסתפקים. לכן אין על בית דין חובה לעשות חלוקה או לעשות איזשהו פתרון. אלא אנחנו צריכים לדון מכוח הטענות שלהם, מה שיוצא, מה שעולה מכוח הטענות שלהם. זה חשוב להבין את זה, כי... הסוגיות, יש כמה סוגיות שבהם הגמרא קוראת לזה דרד עם ארונה, וההסבר של תוספות מאוד קשה שם. תוספות שם מסביר שזה סופק הראוי להסתפק, ככה תוספות משתמש בביטוי. סופק הראוי להסתפק. טוב, אנחנו נגיע לסוגיה הזאת של אם בא אחד והחזיק בה, אין מוציא נתוניה. כן. יש מרדכי. המורדכי הזה נפסק להלכה.
מורדכי זה בסימן תף, זאת אומרת, מורדכי באות תף קוף למדליות. כותב, זה המורדכי על דף מ"א, סעיף סימן במורדכי, זה דף קוף למדל. כל חזקה שאין עם הטענה אינה חזקה. כן? מה הפשט חזקה שאין עם הטענה? מה זה חזקה שאין עם הטענה? הכוונה היא ככה. אם אני בא לבן אדם, אני אומר לו, מה אתה עושה בשדה שלי? הוא אומר, מה אתה רוצה ממני? אני כבר 3 שנים פה ואף אחד לא מדבר, אף אחד לא פוצה פעום צפה. אף אחד לא שאל שאלות, אף כן עוד נשגרת, כן עוד נשגרת. זה נקרא חזקה שאין עם הטענה, ומוציא מידו את הספר. מבואר בשולחן ערוך, שהדין הזה שמוציאים מידו את השדה, במקרה שהוא אומר שאף אחד מעולם לא אמר לי אדם, זה רק אם התובע מוכיח שהוא מרקם. רק אם התובע מוכיח שהוא מרקם. אבל אם אין לתובע הוכחה שהוא מרקם, אז לא מוציאים את השדה מידו. ככה זה מבואר בשולחן ערוך, סימן קוף מבואר. הרב סעיף ת' יכול להיות, עוד שנייה נבדוק. כן, קוף מבואר סעיף ת'. כל חזקה שאין עם הטענה אינה חזקה. כיצד? הרי שאכל פירות שדה זו כמה שנים, הוא בא מערער ואמר לו, מה אין לך שדה זו שלי? שיבו איני יודע. כיוון שלא אמר לי האדם דבר, ירדתי לתוכה, אין זו חזקה, שהרי לא טען של ככה ולא שנונה ולא שירשה. ואף על פי כן, אין מוציאין אותה מידו, עד שיביא זה המערער עדין שהיא שלו. אף על פי שחזקה שאין עם הטענה היא לא חזקה, אז בכל זאת לא מוציאים את זה מידו, אלא אם, יש, אלא אם הוא מביא עדין, שום הרקם, כן? אומר פה הגר"א, כן משמע ברמב"ם, והביא מורדכי ראיה, מדאמרינן בדף ל"ד עמוד ב', והלכתה לא מפקינה, ואין שם ברשב"א. המורדכי כתוב אצלי ככה. היה מסתפק, רבנו יקר היה מסתפק, מן דלית לי שום עדות ידוע בקרקע. הוא מערער על חברו ואמר לו, מה אתה עושה בתוך שלי? ואמר לו המזיק, שלא אמר לי שום אדם מעולם, שום דבר. ומי הוא לא אצא עבורך? עד שתברר בידים שהיא שלך, מי מצי לסילוקי מן הקרקע או לא.
וכתב רשבת, לטענה טובה היא, נכונה היא. מעד אמר לאין גבי ארבע, אי תופס לא מפקינן. ומראיות אחרות, לכל ממון שבא לידי אדם, ואית בספיקה, אינו רשאי שיוצאים מידו, עד שיתברר בעידים ברור. עכשיו, למה התכוון המורדכי? לאיזה גמרא התכוון המורדכי? אז הגרא הבין כדבר פשוט, שהמורדכי התכוון לגמרא שבסוף העמוד, שהיא תפסינן לא מפקינה, כן? שהיא תפסינה לא מפקינה. וזה המורדכי התכוון, כן? כן? זה הסוגיה. דף למדלת, עמוד ב'. פשוט שלזה הוא התכוון. כשאני מסתכל בנתיבות, כתוב שמה, בנתיבות בסעיף תזיין, תץ, סליחה, בחור הקשה, ובסימן קוף למתת מבואה, שזה אומר של אבותיי וזה אומר של אבותיי, אם בא אחר וחטפה, וחייב להשיב לכל אחד, אף שאין עדים לשום אחד, והוא השס, ומה ישנה מאחד, אין צריך להחזיר למערר עד שיביא עדים. לכן נראה דשני אחד שכבר הגיע לידי המחזיק. ולכך אף שבא אחר ואומר שלי הוא, מכל מקום הדין נותן בזה דיה מונה, כמו בכל הבידות שהגיע לידי איזה אדם, ואין מחזירם לשום אדם שיבוא במשהו שלו, עד שיביא עדים שהוא שלו, או שייתן סימנים. ואב לגבי העבידה אסור המוצא לאכול הפירות, הוא חייב להחזיר את זה, אך המותר, כיוון דבעל הקרקע אינו כאן, ואינו משתדל, חשיב כחצר וזה מותר. זאת אומרת, הנתיבות מסביר שהסוגיה פה זה מאיזה דין זה, שכל דבר שהגיע לידי בן אדם, שלא על ידי חטיפה, שלא על ידי גזל, שלא ירד לזה על ידי חטיפה ועל ידי גזל, אז יש את הדין שיהיה מונח. זאת אומרת, זה נשאר אצלו, ואי אפשר להוציא את זה ממנו. בכל מקום יהיה מונח, לא מתיר לך לאכול. ופה יהיה מונח, כן מתיר לך לאכול. כן? אומר הנתיבות, זה לא דומה. כי מתי אנחנו אומרים שיהיה מונח, לא מתיר לך לאכול? כשיש לך איזה חיוב של פיקודן, או חיוב של אביידה, השובס אביידה, אבל פה אין פה אדם שהוא בעל הקרקע. אין פה מישהו שהוא בעל הקרקע, ואתה לא יודע בכלל שיש פה בעל הקרקע. אז אתה לא יכול להוציא ממנו. אבל הגרא מתקשה בזה. הגרא דוחה את זה. אומר הגרא, הביר היה מדמי נדל ויחת הלא מפקיר. וצריך איום, לשם הוא ביד ביידין. אז ביידין זה דין אחר. זה דבר אחד. והם אינם, והם שניים בטענה. וכאן ליקה אחר בטענה. ואמרינן, אמן ההרדה, וצריך אף להשיב לכל אחד. אם כן הגרא מקשה, שלכאורה ההוכחה של ה, של ה, של ה, של המורדכי היא לא ראיה, מכיוון שאי אפשר לדמות את זה, אי אפשר לדמות את זה למקרה של ביידין מתפסיד לא מפקינה, אי אפשר לדמות את זה, מכיוון שביידין זה דין מיוחד, אי אפשר לדמות את זה לדין של אחד, ואם אתה כבר מדמה את זה לדין של אחד, זה דומה לדין של גזלן, שירד לתוך שדה, ושהוא לא קדים.
אלא מה? שאת השאלה הזאת באמת שאלתי בו, וחילק בין אם הוא ירד בתור גזלן או לא ירד בתור גזלן. אז הביאו בזה הוא ככה, שכשאדם נמצא בקר, אז עכשיו בוא נקרא את זה פה, כן? ש... מה שהגמרא אומרת, אם בא אחר מהשובזים, אני שומע ידו. ותני רבי חייא, הגזלן של רבים, נב שמי גזלן. אבל שמה לא יודע בגזלן? מה הפשט שהוא גזלן? זה הפשט, כמו הנתיבות. מתי בן אדם נמצא בקרקע, ואתה לא יכול להגיד לו, תשמע, אתה הרי מודה שזה לא שלך. רק אתה טוען שמעולם לא אמר לי אדם. אז שלך זה ודאי שלו. אז תלך מפה. לא. ברגע שהקרקע ביד בן אדם, אין לנו כוח להוציא את זה ממנו, אלא בטענה מבוררת. אלא מהי? יש פה מקום לבעל הדין להתווכח. וזה מה שלא ברור לי מה הפשט במורדכי. האם הפשט במורדכי, שבגלל שאני נמצא בקרקע, יש אליי דין של יהיה מונח, דהיינו, אני צריך להחזיר את הקרקע רק לבן אדם הנכון, אבל זה לא מדויק. הרי זה פשוט שמותר לבן אדם הזה שנמצא בקרקע לעזוב את זה. אם יבוא הבעלים האמיתיים ויגידו, למה עזבת את הקרקע וגרמת שזה יגיע לידיים של מישהו אחר? אין עליי טענה. זה לא דומה לפיקודן, זה לא דומה לביידין, שיש עליהם אחריות מסוימת, והם לא יכולים לתת את זה סתם. אני אין לי על השום חיוב. אלא מה? יש פה גדר אחר. מה? למה אין עליי אחריות? אני נמצא בקרקע. הקרקע הזאת אני נמצא כי לא אמר לי אדם מעולם. אף אחד לא אמר לי. אני ראיתי שטח פנוי, הכנסתי לשם, התחלתי לאבד את זה. התחלתי לזרוע, לחרוש, לקצור. למה לא? אף אחד לא אמר לי כלום. אתה פתאום בא ואומר, זה שלי. בסדר. אז אני אומר לך, זה שלי? תוכיח. אתה אומר, אני לא מבין. שלך זה ודאי שלי. אני אומר שזה שלי. אתה לא אומר כלום. אז למה אני צריך להוכיח? זה בורג שם, אבל ידיד. התשובה היא לא. כמו שאמרתי פעם, בורג שם, אבל ידיד, זה רק בטענות. כשיש לי טענה עליך שאתה צריך לענות, אז יש דין של בורג שם, אבל ידיד. או לא עדיד. אבל פה, כשאני נמצא בקרקע, מה אתה טועה? שאתה נמצא בקרקע באופן שגזל, זה ודאי לא שלך? יש יסוד שכשאדם נמצא בקרקע, אי אפשר להוציא את זה ממנו, אלא אדם שמוכיח שהוא בעלים. אי אפשר להוציא מאדם שמוחזק בקרקע, אלא מי שמוכיח שהוא בעלים. מקשה הגרם, מקשה הנתיבות, זה לא נכון. וזה גמרא אומרת לא ככה, זה גזלן ברבים, זה הסוגיה שלנו. שזה לא נכון. תראה אצל נתיבות, יש הבדל. מתי אנחנו אומרים שאתה גזלן ברבים, שאתה גזלת, לקחת את זה על ידי מעשה גזל, עשית פעולה של גזל, אז אתה נקרא גזלן ברבים, ואתה לא יכול להישאר שם. אבל במקום שאתה ירדת לשדה בלי שאף אחד מחה בידך, בלי שאף אחד יראה, ואתה מחזיק את השדה, עכשיו בא מישהו וטוען, זה שלי, אני לא צריך להוציא את השדה מתחת ידי, כי אני תפוס בשדה, יש לי תפיסה בשדה, ואין פה שום צד של מעשה גזל במה שעשיתי, כי אף אחד לא מחה בידי וזה. אז אם אתה בא מרה כמה, זה חזקה, היא טענה, אבל אם אין מרה כמה, זה לא נקרא חזקה במיטה. זה נקרא מוחזק, אלא מה? שהשאלה היא מאיזה דין זה, האם זה מדין זה של לשוב הסבאידה שיהיה מונח, או זה מדין סתם, זה דבר שאף אחד לא יכול, שאין לה, שאני לא גזלתי מאף אחד, ודבר זה נמצא בי אדם. אז אני מורסק בדבר הזה. ככה, אני מבין במור דחת.
עכשיו, יש פה חידוש, שכל, אז עכשיו לפי זה נצטרך להסביר ככה. אז עכשיו יש לנו הבנה טובה גם בהווה מינה של הגמרא וגם במסקנה שלנו. ההווה מינה של הגמרא הייתה, שאם בא בן אדם וטוען זה שלי, ואני בא ואומר לו, זה אולי זה לא שלך, זה הפקר ואני כך, לא. זה פשוט שבן אדם טוען על דבר שזה שלו. אז אני, אין לי כוח לחטוף את זה. זה חידוש. זה חידוש. אני רוצה להגיד לכם דבר. זה... אולי חוץ כאלה, ואולי זה של אם בא אחד מהסוג יזיק בה, הרמב״ם הביא את זה בקרקע. הרמב״ם לא הביא... כן, עכשיו שומעים. Did we just lose Rabbi? I think whenever he gets cut off, he goes back, goes down, comes back in. Yeah, the problem is with his wife. I give it a minute, he'll hopefully be back on in a minute. Give it just a few seconds. זה בסדר עכשיו? כן, עכשיו שומעים. הרמב״ם הביא את ההלכה הזאת לגבי קרקע. הוא לא הביא את ההלכה הזאת לגבי מיטלטלין. זאת אומרת, הדין של כל דאלים כבר, הסוגיות שלנו מובאות ברמב״ם בשתי מקומות. בפרק ט' מלכות טוען מיטלטלין, בפרק ט' ו'. בפרק ט' הוא דיבר על מיטלטלין, ובפרק ט' ו' הוא דיבר על קרקע. בפרק ת' הוא הזכיר את ההלכה שהיא תפסינה לא מפקינה, ובין כל הסיפורים האלה. בפרק ת' ו' הוא אמר שאם ירד בן אדם לקרקע, אז מוציאים את זה ונותנים את זה לשני. למה הרמב״ם לא הזכיר, למה הרמב״ם לא הזכיר את הדין הזה מטל? עכשיו יש עוד דבר שהרמב״ם לא הזכיר. הרמב״ם לא הזכיר את הדין ששמי גזלן שלא ניתן לשבות. הוא לא הזכיר את זה. עכשיו, יש פה מחלוקת ראשונית, כן? מה הפשט בגמרא? עכשיו, אני, אז בא שח ואומר, שהיות והרמב״ם לא הזכיר את הדין הזה במטלטלים, סימן שהוא סובר שאין חילוק בין מטלטלים לקרקע. ככה אומר השח, שאין חילוק בין מטלטלין לקרקע. מי שהוא לא הזכיר את זה במטלטלין, זה משהו שאין חילוק? כן. ככה הוא כותב, אני מספר לך מה כתוב. אני מספר לך. זאת אומרת, טוען השח, שאם הייתה הלכה שמטלטלין, הוא צריך לשלם לשניהם, לא יכול להיות שהרמב״ם לא היה מבין. אני הקטן, עלה בדעתי רעיון שאולי בדיוק הפוך, שבמטלטלין הדין הזה לא נוהג.
אולי הדין לזה הוא רק בקרקע ולא במטלטלים. והסברה לחלק, בדיוק מה שהנתיבות טען, היות וזה כמו הוידה, זה הגיע לידי, זה נמצא בידי, אני לא צריך לתת את זה לבן אדם שלא מוכיח שהוא בעלים. כי יש יותר חזקה במטלטלין מבקרקע. כן, כי מטלטלין יש את הדין שזה ברשותי, וזה לא. אבל מה, להגיד דבר כזה, שאף אחד לא אומר, כן? שאף אחד לא העלה בדעתו רעיון כזה, זה פסביס לחוץ פה. מילא, כשאתה אומר את זה לחברות השולחן, שאומר לך, מוישה, אתה מדבר שטויות, זה בסדר. אתה תאורה איתה חביבי. אבל אתה אומר את זה לבחורים שהם תלמידים שלך, והם עלולים עוד לחשוב שאמרת את זה מתוך ביסוס גמור, הם עלולים לחשוב שזה אמת, אז צריך להיזהר קצת. אז יש פה ריטווה. אני קורא את הריטווה, דיבור המתחיל, רבשי אמר, לעולם שמי גזלן, פירש רשי, זה רשבן, ורבשי נמי סבר דעד רבי חייא על כזו נאמרה, אלא מפרש, דלחומרא קמרא, שאינו נפטר בהשבה, כיוון שלא ידע מי הם בעליה, והוא חייב להתאפל בה, ואינו נפטר, תר שיתננה בפניהם. וכדאמרינן, איתפסינן לא מפקינן. יש מדמים לעוד, לעד אמר באלו מציאות, ספק ינוח לא ייטול, ואם נטל לא יחזיר. אומר הריטווה, פירוש חדש ומחודש. האדם הזה שתפס, הוא לא יכול לתת את זה לא לרובן ולא לשימון, כי הוא לא יודע מי הבעלים. לשים את זה ביניהם סתם, הוא גם לא יכול. כי זה לא השו ומעליה. מה אומר הרשב"ם הוא צריך לעשות? מה אומר הראש הוא צריך לעשות? מה אומרים כל הראשונים שאוחזים בשיטה הזאת? מה הוא צריך לעשות? הוא צריך לשלם לשניהם. ככה כולם אמרו. אומר הריטווה לא. יהיה מונח. זאת אומרת, לשלם לשניהם הוא לא חייב, כי איבוסייס, הוא לא גזל מאף אחד, הוא לא, אין ידיעה, זה לא כמו רבי עקיבא שאומר שהוא משלם לך משתם, כי שם הוא באמת גזל ממישהו, פה לא גזלתי מאף אחד. להחזיר למצב הקודם, להשאיר את זה ברחוב לכל דלים כבר, זה גם לא שייך. כי ברגע שזה ברשותו, הוא לא יכול לתת את זה, לא לבן אדם הנכון. זה האופציה שערית ומעלה. אני מוסיף על זה רק שלב אחד הלאה. היות ואין פה תובע ברור,
ואין פה התחייבות ברורה, אין גם מי שימנע ממני להשתמש בזה. אין למה. זה נכון רק במטרטלי, ששם יש את הסברה שיהיה מונח, כי זה הגיע לרשותי. אז, יש, אז אני לא יכול להחזיר את זה אם אני לא יודע למי אני מחזיר. בקרקע. היות וקרקע לא נגזלת, אם כן אין עליי חיוב השווה בקרקע. והדין הזה שאין עליי חיוב השווה בקרקע, זה כותב רבי נויין, שאפילו שאולי את הפירות אני אצטרך לשלם לשניהם, כי גזלתי משניהם, אבל הקרקע לכל הדעות אני לא אצטרך להחזיר קרקע לשניהם, כי בקרקע, קרקע לא נגזלת. אם כן, יש לנו מקור וסבר, יש לנו איזושהי רמז שיכול להיות חילוק בין קרקע למטלטל. אז אמנם הריבה דוחה את זה, אבל הוא מביא את זה בשם מישהו, הוא לא אומר את זה סתם. טוב, אנחנו נטפל, אולי נטפל בזה מחר, אני מקווה קצת לדבר על זה, אחרי זה נמשיך לדלי ליצן הדבר. סיידר? כן, תודה רבה. כל טוב. תודה רבה. סיידר? הרב. מה? הרב. לובל, עדיין לא מרגיש טוב, אבל היום זה משהו אחר. טוב, סיידר. טוב. כל טוב. כולכם בסדר? כן. ברוך השם. כן, ברוך השם. טוב, סיידר. תודה רבה.